משחק חדש. אני אקריב אותך, יאללה. לא, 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 מקום ראשון. נו, מקום אחרון. סלם, מה קורה? בית אמרה שנבוא לשער. עכשיו? למה? החדש הגיע. מה, בגלינו? נראה לי. מגניב? יאללה, בואו נזוז. היא רוצה שנקרא גם לבנות. מה לקרוא לבנות? תשלח וואטסאפ. איזה מזל שמצאנו את שושנה. גם אני במקומה הייתי בורחת משעמום פה. אחותי קודם עברה ליד המזכירות ושמעה שהם באים היום. די. מי בא? מי? נו, תספרי להם כבר. לסופה עומדת להגיע משפחה מאשקלון, ויש להם ילד בגילנו. אוף, עוד בן. עדיף כבר שזאת הייתה בת. אולי הוא נחמד. מה? טוב, הוא בטוח יהיה יותר נחמד מהבנים המפגרים של הקיבוץ. אוף, נימתי שכל המגניבים גרים רחוק. אולי הוא גולש, הוא כזה עם סקייטבורד. בסוף נגלה שהוא מחוצ'קן עם פלטה שמכין כל היום שיעורים. אני מטלפת. מה, מה קרה? זה מגיא, תגיעו עכשיו לשער. אתם באות? תכירו, זה אלון. היי, אלון. היי. מלך חמוד. אלון והמשפחה שלו באו הנה להכיר את הקיבוץ. הם מתארחים בבית של גיא. גיא, תגיד שלום. היי. אני רוצה שתיקחו אותו לסיור ותראו לו שכיף אצלנו, בסדר? יא, אני אקח אותו. הכל פה משעמם. וזה מה שאתה רוצה להראות לו? יאללה, מה אתם מסתכלים עליי ככה? קחו אותו למקומות שאתם אוהבים, לא יודעת. את אוהב כדורגל? משחק קשר עם אני בהפועל אשקלון. יש לכם מגרש? עד עכשיו היינו משחקים 3-3, אבל רונן כזה גרוע שעדיף כבר שיהיה במעודדות. שטוק. רק 3-3? אפשר גם לצרף את הגמדים מדלת, אבל הם מתחילים לבכות בכל פעם שאתה דופק להם גליץ'. איפה הרשתות? אין רשתות. אין רשתות? לא חייבים כדורגל, יש עוד דברים. היי, בלבור. איזה קרוע. קיבלנו את המתקנים האלה שנה שעברה. אבא שלי אומר שזה פי אלף יותר טוב מחדר כושר. אני כל יום מתאמן פה. כיף, נכון? יש מלא כאלה באשקלון. יש מלא כאלה באשקלון. נו, מה קורה? אנחנו חכות לכם כבר שעה בבריכה. מה, יש בריכה? עכשיו הבריכה סגורה, אבל בקיץ מה זה כיף? יש פה שחייה לילית. ומביאים מתנפחים. בקנטרי ליד הבית שיש בריכה מחוממת שפתוחה בחורף. אם כל כך טוב לך באשקלון, למה אתם עוברים לקיבוץ? עוד לא עוברים, אנחנו בודקים. אמא שלי אמרה לי שאתם עוברים. לפי מה שראיתי בינתיים, אין מצב שאנחנו עוברים. איזה סנוב. זוכרים שבקיץ היה צבע אדום בול שהיינו בבריכה? בטח זוכרים, מרוב לחץ כמעט טבעת. מצי היה צריך לקפוץ, להוציא אותו מהמים. אחר כך כבר לקחו אותנו למצפה רמון. איזה צחוקים היה. הכי כיף היה בגבעת אולגה. נכון, היה בינגו עם פרוסים. אבל איזה אוכל מגילה שם? יום ראשון עוף. יום שני עוף. בסדר, נפל גרד ברחוב שלי. הרס 3 מכוניות. מה אתה משווה בכלל? פה זה מטר מהגבול. אתה יודע כמה פצמרים נפלו כאן? מחבלים עזה ניסו להיכנס לנו לקיבוץ. אבל לא הייתם פה בכלל. כל הזמן לקחו אתכם למקומות. אני ישנתי חודש בממ"ד. יאללה, שתוק כבר, אני מסתכל על סיפור האשקלון שלך. אני מסתכל על קיבוץ הדחפוך שלכם. מה יפו? זה דחפוך. סתום את הפה. תפסיקו כבר! אל תתערבי. לכולם היה קשה בקיץ, אין מישהו שסבל יותר. מה את מגינה עליו עכשיו? נראה לי נדלקה עליו. טלי ואלון לנצח, שתי נשיקות במצח. יאללה, לך, לך, לא רוצים לראות את הפרצוף האירוני שלך יותר.
אתה בסדר? מה זה פה? זה המועדון שלנו. מועדון רק שלכם? כן, אבל סגור מאז הקיץ בשיפוצים. אתה לא הולך לגיא? שכחתי את הדרך. אה, זה ממש קל. תמשיך ישר כל הזמן, עד שתראה עץ גדול עם פרחים כתומים. הבית של גיא ממש לידו. אתה יכול לקחת אפילו את האופניים שלי. תחזיר לי מחר. תודה. מה, אין לך מנעול? לא צריך, לכולם יש פה אופניים. קיצור, אוגוסט היה החודש הכי חזק שלנו. אתה יודע, תיירים מצרפת, מרוסיה. איך שהתחילה המלחמה, כולם ביטלו. אין, היינו חייבים לסגור את העסק. עזוב, עזוב, אבי, במפעל שלנו בנרות חיפשו מנהלים כמוך. מה זה מבסוטים שאתם עוברים הנה לקיבוץ שלנו? יכול להיות שהכל לטובה. מסתכל, תסתכל איך הוא מקרקס סתם. פספס. אלון, אתה ער? זה נכון מה שאבא שלי אמר קודם? אתם באמת עוברים הנה? היי. תודה על האופניים. אתה חוזר עכשיו הביתה? לא. סתם אמרתי שאנחנו בודקים. אנחנו באמת עוברים הנה. באמת? כן. אז רוצה אולי לעשות את הסיבוב בקיבוץ? כן, סבבה. אני רוצה ללכת כל הזמן לאיבוד פה. יש לך אולי עוד אופניים? אז מה עושים פה בשבת? כלום. לפעמים עושה משהו ממשפחה. זה לא כמו בעיר, בקיבוצים אחרים. שיש מלא ילדים, עוד עולים אקסבוקס, משחקים. עוד דווקא נראה שכיף פה. אתם מסתובבים לבד, עושים מה שבא לכם. יש פה מלא פינות מגניבות. אתם יכולים לבנות אחלה זו בבריכה שלכם, במקום האדון שבשיפוץ. החברים שלי בשכונה היו מתים לזולה כזאת. אז יאללה, בוא נקרא לכולם, נעשה את זה. לא נראה לי שהם ירצו. ברור שהם ירצו, גם להם משעמם פה. נו, בוא כבר, אל תהיה כבד. פשוט אל תדבר איתם על אשקלון, הוא על המלחמה. בא לי להתנדנד, אחי. יאללה. תמתון. תראי, הנה חבר שלך. די עם זה כבר. אתה בא לעזור? יאללה, אשקלון, בוא לעזור. תכף נגמר את השבת.
פליפ רולר, אקשן. טייק שניש. אני הכי אוהבת בקיבוץ את הנדנדות. אני בקיבוץ הכי אוהבת להיות בבריכה ולטייל עם חברות. אני הכי אוהב לשחק כדורגל בקיבוץ. אני הכי אוהב לשחק כדורגל עם גוני. אני תמיד מנצח. לצאת החוצה עם חברים, לשחק כדורסל עם כפיר או לפעמים סתם להיות לבד. אני מאוד אוהבת לשחות בבריכה. היה לי להיות בבריכה. אני אוהב להיות בפעילות של השנת בר מצווה. אני הכי אוהב להיות בבית ולראות טלוויזיה. אני אוהב ללכת לגן שעשועים עם חברים שלי. לשחק כדורסל וכדורגל. גמרנו? כן. תודה.